הוא נולד להורים אמריקאים שעשו עלייה, גדל בשכונת בית וגן בירושלים, אח קטן לשישה אחים, ומגיל מאוד צעיר חיפש להתנדב ולהציל חיים. כבר בגיל 16 וחצי הקים עם חברים את ארגון הכוננים הצלה בירושלים. לימים ייסד את ארגון איחוד הצלה הפועל בארץ ובחול. הוא חובש, למד באוניברסיטת הרווארד, הנהגה וניהול, נשוי לגיטי, ויש להם 5 ילדים. ערב טוב, אלי ביר, נשיא ומייסד ארגון איחוד הצלה, מה שלומך? ערב טוב. זה האמת שאני ככה קראתי את התחקיר עליך וקראתי את כל הדברים שעשית ואמרתי, זה כל כך מדהים איך כבר מילדות יש לנשמה מין רצון כזה להשפיע ולעזור. אני חושבת שכולנו מתחילים ככה, רק שלכולנו איפשהו במהלך החיים זה כאילו נעלם, ואתה הצלחת להחזיק בזה, אבל אנחנו נלך דבר דבר, כי אתה בעצם גדלת משפחה חרדית, והשאיפה במשפחה כזאת בטח שתישב ותלמד תורה, אבל אתה מגיל מאוד מאוד צעיר, ככה בחרת, אמרת לא, לא, הדרך שלי היא שונה, איך המשפחה קיבלה את זה? האמת היא, אמא שלי מאוד רצה שאני אהיה רב, מאוד מאוד, היא עלתה לארץ וביקשה, חלום שלה היה שכל הילדים שלה יהיו רבנים. ואבא שלי דווקא היה איש עסקים, רצה שאני אהיה איש עסקים. אף אחד לא תיאר לעצמו שאני אהיה בתוך אמבולנס. והיה איזשהו מקרה שאפילו הצלת את אבא שלך, נכון? כן, באיזשהו שלב בחיים, אבא שלי תמיד אמר לי, אתה שם כל היום והלילה להצלה, כל היום. אולי תשים לעצמך, תעשה קצת עסקים, תעשה זה. אמרתי לו, אבא, זה יותר חשוב מעסקים, זה להציל חיי אדם. בשבת אחר הצהריים, הוא אכל עם אמא שלי, הם היו גרים שתי בניינים לידינו, אני אקבל דפיקה בדלת, והשכן אומר... רגע, לפני כמה זמן שאני אמקם את זה? לפני בערך 13 שנה. 13 שנה, כן. ואבא שלי לא הרגיש טוב, אני רצתי אליו הביתה, הוא התמוטט לי מול העיניים, ועשה דום לב. וואו. וזה היה הרגע הכי באמת קשה לראות את אבא שלי ככה נופל על הרצפה בלי נשימה. תוך דקה היו 3 מתנדבים לידי, שעזרו לי לעשות החייה על אבא שלי. אבל מה זאת אומרת? אתה רואה אותו מתמוטט, ואז מה אתה עושה? זה אבא שלך, אתה לא מצליח לחשוב מקצועי עכשיו, או שכן, אני לא יודעת. ממש ככה, אני שכחתי הכל. ברור. זה כמו חלום רע שאי אפשר לעשות כלום. להתעורר. ואז פתאום המתנדבים נכנסו, נכנס מתנדב רע. מאיחוד הצלה? מאיחוד הצלה, 3. אשתי נכנסה עם תיק אחיה, אני זוכר אותה נכנסת, רצה בפנים. דקה אחרי זה מתנדב חרדי מול הבית של אבא שלי, היה באמצע ארוחת שבת, הוא באמצע לאכול את הצ'ונט, נכנס פנימה, ואחרי זה המתנדב הערבי של איחוד הצלה נכנס פנימה, ועוד מתנדב אחרי זה, 3 מתנדבים, ועשו החייאה על אבא שלי, אחרי 9 דקות החזירו אותו לחיים. וואו, 9 דקות? זה המון זמן. לא, עשו עליו החייאה 9 דקות, עוד לפני שהאמבולנס הגיע, כבר אבא שלי התחיל לדבר. וואו, איך הם בעצם ידעו? איך הם ידעו כי יש לנו מערכת מדהימה באיחוד הצלה שבעצם מאתרת מי האנשים הכי קרובים לכל אירוע ומזניקה אותם לפי המיקום שלהם. ומי התקשר להגיד שיש אירוע? אשתי. שכה. אשתי ישר, איך שהשכן הגיע, היא ישר התקשרה. התקשרה ל-1221, אמרה להם, יש אירוע. קיבלו את הכתובת, הזניקו את המתנדבים. אני ישבתי, עמדתי שם בהלם, התחלתי לבכות. ולא עבר שניות עד שנכנסו לדלת ועשו החייאה, וכשאבא שלי התעורר בבית חולים אחרי זה, חזר לעצמו לגמרי, הוא אמר, כל השנים הייתי... סקפטי. באנגלית הוא היה אומר, I always nudged you about taking a serious job. הוא אומר, now I'm never... קצת הצקתי לך כזה. הצקתי לך, הוא אומר, עכשיו אני לא אציק לך יותר. זה, וואו, הוא הבין את החשיבות. כן. מדהים, מדהים. ואם אנחנו ככה באמת נחזור להתחלה, אז בגיל 15 אתה החלטת פשוט להתנדב במד"א, נכון? ככה זה בעצם התחיל? זה התחיל קצת לפני. כשהייתי ילד קטן, הייתי בבית וגן, גדלתי, ועוד לפני שאת נולדת, היה פיגוע קשה בבית וגן, קו 12. לא בטוחה, אבל אתה מחמיא לי. וקו 12, 6 אנשים נהרגו שם, ופיגוע מאוד קשה. וזה היה רגע מאוד מאוד קשה בשבילי, בתור ילד, לא הבנתי למה כל כך... היה האוטובוס על הבאש, אנשים צרחו, ואני הייתי לא רחוק משם, וכשהצעקות האלה, ואנשים בבית וגן היו היסטריים, גם ההורים שלי, וזה משך אותי לדעת שאם אני, כשאני אגדל, אני רוצה להיות רופא, להציל חיים. זה בעצם היה חלום שלי, והיה לי את ההזדמנות, כשהייתי בן 15, להצטרף למד"א בקורס, קורס נערים של עזרה ראשונה, זה לא ממש קורס חופשים, אבל הייתי בטוח, ברגע שאני אהיה באמבולנס, אני אציל חיים. ו?
לקח הרבה זמן. ראיתי שאמבולנס זה דבר יפה וזה דבר מבורך וחשוב, אבל זה לא, קשה מאוד להציל איתו חיים. למה? כי כשמישהו נחנק, או מישהו חלילה עובר אירוע מוחי, יש לך סיפור אירוע כזה על איזה ילד בן שבע. ילד בן שבע, אירוע אחרי שנה וחצי שהתנדבתי במעדה, והיה באמת הרגשה נפלאה שעוזרים לאנשים, אבל הגענו לאירועים קשים, היה קשה להציל אותם, כי הגענו באיחור. זה לא היה קל להגיע לסוף העיר עם הפקקים. הגענו לילד בן שבע שנחנק מנקניק. מנקניקיה כאילו, הטדוג? הטדוג, כן, נקניקיה. וכשהגענו, היה 21, לפחות 21 דקות אחרי שהאירוע קרה, והגענו מצד השני של העיר, לא היו אמבולנסים פנויים. עכשיו, אנחנו היינו ראשונים. ופתאום, אחרי כמה דקות, הגיע רופא שגר ליד, הוא ראה את האמבולנס חונה, אז הוא רץ לעזור לנו. ולמצערי, זה נגמר בזה שהרופא אמר, אחרי מאמצים גדולים שעשינו, פשוט להביא סדין לחסות אותו. אוי ואבוי. וזה האירוע מאוד מאוד קשה, וזה קרה הרבה פעמים, אבל אז הבנתי, הרופא היה רחוב ליד. והוא לא ידע. 20 דקות הוא לא ידע שהילד נחנק. וזה קורה כל הזמן, שאירועים קורים, ואנשים שיודעים מה לעשות לא יודעים מזה, כי האמבולנס, התפקיד שזו להיות ראשוני, אבל יכול להיות מישהו הרבה לפני, ואז התחלנו. אבל איך אתה הרגשת בתור ילד, שאתה נמצא בתוך סיטואציה ואתה רואה מקרה מוות ראשון? זה מאוד לא פשוט לילד. ראיתי מקרים קשים לפני זה, אבל ילד בן שבע לא ראיתי ככה נפטר, וזה המקרה הכי קשה שאני לקחתי את זה, אני רציתי לעזוב מיד, היה לי משבר, ואז אמרתי, אולי אני יכול להיות כמו הרופא הזה, רק חובש, ולהגיע לאירועים לפני האמבולנס. וזה בעצם היה, משם התחיל הרעיון שלי, המסע שלי בחיים, לאיפה שאני היום. זאת אומרת, מאותו ילד שראית, אתה התחלת איזשהו, באיזה גיל הקמת את זה? 16 וחצי. 16 וחצי, הייתי, זה לא היה אז ארגון כמו היום, זה היה איזשהו כמה חבר'ה. כמה חבר'ה. היינו מאזינים, לא, באנו למעדה, אמרנו להם, בוא נעשה איזשהו מהלך, שאתם תזניקו אותנו לאירועים. מעדה לא כל כך אהבו את זה אז, את הרעיון הזה. הם לא התלהבו מזה, ואז היינו צריכים להשתמש ביוזמה ישראלית חוצפתית, כמו שאומרים, וקנינו מכשירי קשר, והיינו פשוט מאזינים לקשר שלהם. וואו. וככה ידענו אם יש מישהו בצרה או מצוקה, והיינו רצים לעזור. ככה זה התחיל, מכמה מתעדבים בירושלים. למה אתה חושב שהם למדה בעצם הפריע בהתחלה? זה לא שהפריע, הם לא מדה הוא עובד כמו ארגונים מאוד גדולים בעולם, בניו יורק, בכל מקום אחר. יש להם מישהו מזניק אמבולנס, שולחים אמבולנס. אין להם את הרעיון הזה להזניק. אז לא היה להם אפילו את לא היה להם כוננים בשטח. אנחנו היינו האלה שאמרנו, אנחנו מתנדבים, אנחנו לא עובדים במדה, לא נהגים. אנחנו רוצים להגיע ולעשות את השינוי הגדול הזה ולהציל חיים. הבנו שהשינוי יגיע אם נגיע ב-90 שניות. ומדה, כמו כל גוף אחר גדול בעולם, לא היה לו את המערכות האלה של המתנדבים. היה לו מערכות שהוא מתנדבים בתוך האמבולנס. אמרנו, האמבולנס הוא מצוין לפינוי, אבל הוא לא מצוין להציל חיים. אם נוכל להגיע עם מתנדבים, עם אופנועים, עם מתנדבים שירוצו ברגל אפילו, סקטים, לא משנה מה, שיבואו עם מטוס, שיגיעו ב-90 שניות, אז נוכל להציל חיים. אז איך בעצם התחיל איחוד הצלה? לאט לאט התחלנו בירושלים. ככה כמה חבר'ה? בין 16 ו-11? כן, בעיקר חרדים. שמאזינים למכשיר קשר של מדע. כן, היינו מתעדבים במדע לפחות פעמיים בשבוע, באמבולנס. אבל כשלא היינו שם, היינו מחזיקים מכשיר קשר על ה ומאזינים כל היום. אם קורה אירוע לידינו, פשוט רצים, עוזבים הכל ורצים. ואז שמעתי אירוע על אדם בן 70 שנדרס. אני שומע במכשיר קשר שמזניקים אמבולנס. ואני רץ לכיוון, זה היה מרחק של אולי כמה מאות מטרים. הגעתי לשם בפחות מדקה. כשאני מגיע, אני מוצא את הבן אדם על הרצפה, הרבה אנשים מסביבו לא יודעים מה לעשות. אני אומר, אני חובש, אני רץ, אני מחזיק מכשיר קשר ביד, אין לי ציוד, אין לי כלום. אני רואה שהוא מדמם בכל חלקי גופו, הוא באמת קיבל מכה קשה מרכב, והוא מדמם מהצוואר, וידעתי שבאמת יכול למות אם לא נעצור את הדימום שלו, לא היה לי ציוד עליי. אני שואל, למישהו יש פה תחבושת? כלום. הורדתי את הכיפה מהראש ככה, היה לי אז כיפה יותר גדולה קצת, ופשוט השתמשתי בה כתחבושת, פשוט דחפתי אותה פנימה, לבן אדם ככה אני דוחף, לעצור את הדימום, ואנשים מסביבי לא יודעים מה לעשות, והם מחכים לאמבולנס, בסופו של דבר הגיע אמבולנס, פינה אותו לבית חולים, ויומיים אחרי זה הוא התעורר, בהדסה. וואו, מדהים.
ואתה האמנת שככה יש 6,500 מתנדבים? זאת אומרת, זה מכל המגזרים, זה לא איזה משהו שתגיד רק החרדים עושים, או, לא, זה מכל המגזרים, כולם בעניין, כולם רוצים ל... חלמת כזה גדול? לא. אם הייתי חולם כזה גדול, זה לא היה יוצא לפועל. אתה חושב? חלמתי בקטן, כן. אני חושב שמישהו שחולם מדי גדול, אני תמיד צוחק כשאני רואה את כל האנשים שזוכים בפרסים מסוימים, מה החלום שלך? לעשות שלום בעולם. תעשה שלום קודם כל בשכונה שלך, בעיר שלך, בבניין שלך. עם עצמך. עם עצמך, כן, לפני שאתה הולך לכל העולם. אני למדתי את זה מאמא שלי, הייתה מספרת לי סיפורי צדיקים כשהייתי ילד, על צדיק שאמר, קודם כל תהיה אתה טוב, תלמד לא לדבר לשון הרע, ואחרים ילמדו ממך, אל תנסה לשכנע את כולם לעשות כמוך. במקום שאין אדם, תהיה אדם. נכון. אז אני התחלתי את זה ממש בקטן, חלומות קטנים מאוד, שהשכונה שלי תהיה מבוטחת. מדהים. אחרי זה שכונה ליד, אחרי זה עוד שכונה, אחרי זה שכונות חילוניות, והיינו רק חרדים, אחרי זה התחלתי לגייס חילונים, החילונים, לא היה להם דבר כזה, הרצליה, היה לי מתנדב מדהים שהגיע אליי, והרצליה אומר לי, ניב גרנות קראו לו, הוא היה מתנדב במד"א, אומר לי, אצלנו באזור מחכים 20 דקות, 30 דקות לאמבולנס, למה שלא נקים פה? אמרתי, וואו, חילונים רוצים להצטרף. אני אומר, וואלה, נצרף. וזה נהיה מרקם מדהים של חבר'ה מבני ברק, חילונים מהרצליה, וזה פשוט... ראיתי פתאום לעזור, שהשינוי הגדול הזה הוא מדהים. ואז יום אחד ערבי אחד בא אליי. איך עם הערבי באמת הגיע? הגיע אליי מורד עליאן ומוחמד אסלי. רצו להיפגש איתי, אני לא ידעתי על מה העניין, ואז אמרו לי, סיפרו לי, זה היה מצחיק, כי בהתחלה לא הבאתי מה הקשר, מה הם רוצים ממני. ישבתי איתם והוא סיפר לי שאבא שלו התמוטט מול העיניים שלו, חיכו כמעט שעה לאמבולנס, פה באבו תור. ומרכז ירושלים כמעט, זה מזרח ירושלים, זה מרכז. הוא אומר, אם יכלתי להציל את אבא שלי, הייתי עושה את הדבר הכי גדול, אבל לא הצלתי אותו, היום אני רוצה לעשות את הדבר הבא הכי גדול, להציל אחרים. תן לי להתנדב אצלך באיחוד הצלה. מדהים. ואני התרגשתי. גם שם. וגם היה לך איזשהו מקרה שהצילו את החיים שלך, אבל תכף אנחנו נדבר על זה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, אחרי אלי ביר ואני נמשיך את השיחה על הימים האלה, שהוא היה בין חיים למוות, וגם על הנס הפרטי שלו. אנחנו מיד חוזרים. חזרתם אלינו, אני כאן עם אלי ביר. בתקופה האחרונה הגלגל התהפך, פתאום היה איזשהו רגע שהיו צריכים להציל את החיים שלך. איך בכלל חשבת להיבדק לקורונה? מה הרגשת? מה היה סביב כל הדבר הזה? הייתי במסע, אני רוב השנה בארצות הברית, ואני למעשה, לצערי, אני גר שם הרבה זמן כבר, ואני טס כל הזמן, ניו יורק, מיאמי, מקומות שונים, וטסתי המון, וזו הייתה תקופה שאז רק התחילו לדבר על זה שאולי זה יגיע לאמריקה. אז בארץ רק דיברו על האנשים ביפן, שזה, ולא חשבתי שזה יגיע לאמריקה. ארצות הברית זה מדינה קצת... עצמה. מי יכול עליהם? והיינו במיאמי, הייתי באיפאק לפני זה, שבוע לפני זה באיפאק, ואז פורים, הייתי בפורים בבית כנסת, כמובן כמו כולם, יושבים שם. נהנים, ופתאום יומיים אחרי זה אני מרגיש, או יום אחרי זה אני מרגיש קצת חום. אמרתי לעצמי, חום? זה לא מתאים לי, אולי יש לי דלקת גרון, זה מה שחשבתי, אבל בכל אופן אני אקח אמצעי זהירות, ואני פשוט אסגר באיזה בית, כי הייתי צריך ללכת לאירוע חשוב למחרת. פשוט סגרתי את עצמי באיזשהו דירה, וחיכיתי יומיים, שלוש, ארבע, אחרי ארבע ימים לא יכולתי לנשום כבר. אז הלכתי לבית חולים, השפזו אותי בטיפול נמרץ ישר. הייתי בין הראשונים בבית חולים שישר זיהו שאני חולה קורונה. לא היה אפילו בדיקות עדיין, לא היה להם עדיין, זה יום למחרת היה להם את הבדיקות. ואז עשו לי בדיקה, לקח כמה ימים, אבל כשהודיעו לי על הבדיקה כמעט ולא נשמתי כבר. הודיעו לי שאני חיובי. ואז אמרו לי שאני צריך, להיות מורדם מונשם. הרדימו אותך בעצם פעמיים. כן. פעם ראשונה הייתה הכי קשה, כי אז הייתי ער, הייתי צריך להתקשר לילדים, להגיד להם שלום, הייתי בטוח שאני לא מחזיק מעמד. זה היה ממש רגע קשה מאוד בשבילי, שהרופא אומר לי, אין לנו ברירה. יום שישי בערב בארץ, ואני מתקשר, הילדים שלי פה. הילדים שלי הגיעו לארץ כמה שבוע לפני זה, והם בארץ יושבים בירושלים בסעודת שבת,
בלעדיי, ואני מתקשר ואני אומר להם, מרדימים אותי ומנשימים אותי, ואני אומר לכל ילד בנפרד, כמה אני אוהב אותו וכמה אני אוהב אותה, ו... וזה... היית באמת בטוח שזהו? הייתי ב... בתוכי ידעתי שאני לא אחזיק מעמד. הסיכויים שלי היו 5%. אבל למה? אז קודם כל לא היה תרופות למחלה הקשה הזאת. לא היה, גם היום כמעט ואין אנשים במצבי, לפעמים לא שורדים, אבל אז היה ממש תחילת הדרך. אני הייתי בין הראשונים שהרדימו במיאמי, ואולי הראשון אפילו. ואני אומר לעצמי, מה הולך בספרד? אז בספרד, או באיטליה, או בכל המקומות האלה, אנשים מתו שם בכמויות צעירים גם. לא, אז לא מתו צעירים. אז מתו בעיקר זקנים. אני עברתי על... כן, זה היה אווירה. ואני שואל את הרופא, מה הסיכויים שלי? הוא לא רצה להגיד לי, אני התווכחתי איתו, אמרתי, אני איש רפואה. תן לי איתן את... ואז דנתי איתו, הגענו למסקנה שאני איש חזק, אבל הסיכויים 5%, אבל אני צריך להיות חזק. הוא אומר לי, you'll be strong, you'll be... ולהגיד שלום לילדים שלי, ילדה בת 12, להגיד לה שאני רוצה שהיא תהיה ילדה טובה. זה מאוד קשה. זה רגע, אני גם חושבת על הילדה בת ה-12, איך היא? מאוד קשה, מאוד מאוד. כולי לבד, אני במיאמי, אני לא עם משפחה, אין אף אחד מסביבי. חברים לא יכולים להתקרב, אף אחד לא יכול להגיע. בדרך כלל שמרדימים מישהו, המשפחה ליד. בטח. או... מה היה הרגע שהכי שבר אותך שם בתוך זה? הבת שלי בת 22, פנינה, הייתה צריכה ללדת. 3 חודשים אחרי, הייתה בהיריון, יש לה בעלה אורי. ואני אומר לבת שלי שאני הולך הם מכירים, הם בהצלה, חלק מהם, הם יודעים מה זה. והבת שלי אומרת לי, אל תתן להם להרדים אותך, אל תתן להם. והיא לא מבינה, אני חייב, אין ברירה. והבת שלי אומרת לי, אבא, אתה חייב לראות את הנכד או נכדה? אמרתי לה, אולי תגידי לי אם זה נכד או נכדה, תספרי לי את האמת. היא לא רצה להגיד לי עד אז. אני אומרת, please tell me, תגידי לי, מה זה? היא אומרת, תצטרך לקום בשביל זה. יפה. אז היא לא אמרה לך? היא לא הסכימה. וכשקמת היא אמרה לך? לא. הייתי בטוחה שכן. הייתי צריך לחכות 3 חודשים. וואו. ואז להחזיק את החמוד הזה, את המתוק הזה, להחזיק אותו. כשהייתי סנדק, זה היה הרגע הכי מדהים, אבל אז לא ידעתי ש... הרגע שאתה שוכב וחושב שבכלל לא תקום ולא תזכה, פתאום להחזיק ולהיות סנדק, זה... זה פשוט מדהים לראות איך ברגע אחד זה סוף העולם. המצב, אמרתי לעצמי, זה השנה הכי גרועה של החיים שלי. אני הולך למות. אבל אמרתי לעצמי, אני שלם, כי עשיתי את מה שעשיתי. קמתי את הארגון הזה, ניצלו המון אנשים, מיליונים נעזרו. עשיתי את מה שהייתי צריך. סיימתי, כנראה צריך לחזור למקורות. ואז פתאום אני חוזר, מצב קשה מאוד, ופתאום אני רואה, כשנולד הנכד, התהפך לי, נהיה מצב, נהיה השנה הכי טובה שלי. מדהים. ואז כעבור חודש אתה ככה הבראת, חזרת לארץ. אני רוצה שנצפה יחד רגע בסרטון קצר ונדבר עליו. אני כל כך מתרגש, הלב שלי עכשיו. אני יכול לדבר, אני כל כך מתרגש. אני רוצה להודות לכל העם ישראל. לאחל לכולם רפואה שלמה. שמע ישראל, אדוני אלינו, אדוני איפה. אלי קאבה, רצית לראות את הבנות שלך, את אשתך, כמה חיכית. בובי, איך אתה מדבר? אתה יודע שעם ישראל חיכה לך וקיבה לרפואתך? אני מודה לכולם, אני כל כך מודה לכולם. זה המלחמה הכי קשה של החיים שלי. זהו, חבר'ה. אני מקווה שכולם יקבלו מוטיבציה להילחם ככה. כולם ילחמו ככה. אמן. אני לא יכול לדבר. תודה לך. תסלחו לי מאוד, אני אוהב אתכם. אוהב אתכם, אני לא יכול. אבל עברנו, ברוך השם. וואו. לא ראיתי את זה מאז. זה קשה, אה? כן.
זה ממש מרגש. אני לא אמנתי שאני אזכה לראות עוד פעם את המשפחה שלי, את אלפי המתנדבים של איחוד הצלה. כולם הגיעו. כולם הגיעו, זה היה... לא אמנתי, זה היה כאילו אני חי בחלום. אתה אומר, אתה שמע ישראל, מה עובר לך בראש? האמת היא ש... זה היה... לא ידעתי מה להגיד. כאילו זה יצא לי בספונטניות. מאוד מרגש, זה כזה חזק, וואו. זה מאוד חזק. אבל ברוך השם הבראת, והכל טוב. באמת יש לזה סוף טוב. חיבקתי את הילדים, זה היה חיבוק, חיבוק מדהים. את המשפחה שלי, את אשתי, את כולם. הם בטח לא האמינו שזה יקרה. הם איבדו תקווה בהרדמה השנייה שלי. כשהראו אותי בפעם ראשונה, הייתי ער כמה ימים, אני לא זוכר כלום משם. זה כאילו הרדמה... הרידו אותי לחצי הרדמה, הוציאו לי חצי מהמכשירים, וניסו לראות מה יקרה איתי, והמצב שלי יידרדר עוד יותר. להרדים אותי אז, זה כבר לא אמרתי להם שלום. זה לא היה מצב שיכלתי להגיד שלום, לא היה לי קשר איתם. כשהרופאים אמרו, צריך להרדים אותו שוב, זה היה דרמטי. אבל אתה בעצם לא היית מודע לזה. שמרדימים אותך שוב, או שכן. לא, לא. לא היית בהכרה. לא זכרתי כלום. אז רק המשפחה, הודיעו פשוט למשפחה שהולכים להרדים אותך שוב? וזהו, בשלב הזה הם כבר לא האמינו ש... לא האמינו. מדהים. אני חושב שגם החברים שלי היו... היו פה אנשים שכבר... חשבו שהם צריכים לארגן לוויה. וואו. ואז אתה חוזר לארץ ואתה רואה את כל המתנדבים מגיעים. זה רגע כזה שאתה מבין, וואי, עשיתי משהו טוב בחיים. זה היה משהו. קודם כל לא הבנתי, זה היה כאילו... לא הבנתי, קודם כל לא הבנתי מה אנשים האלה עושים פה. כאילו... אני בסדר כבר. כן, וחיכו ורצו, אלי... לא היה לי כוחות. כן, ברור. אם יכלתי לחבק כל אחד ואחד שהייתה שם, אני אגיד, תודה רבה, תודה רבה שבאתם, לא יכלתי אפילו להגיד תודה רבה, לא יכלתי להגיד. אפילו הקול שלי היה... השתנה, הכל השתנה. הרגשת שחווית נס? נס ענק. שאתה סעודת הדייה, אני מקווה. ש... כן, יהיה סעודת הדייה באיזשהו שלב. שיהיה נוכל לארגן... נכון. עשינו, אבל... בכותל עשינו משהו מדהים. מה היה? אמרתי לה, הייתי בשיקום כמה חודשים פה בתל אביב, ואמרתי למשפחה, לאשתי, אני חייב ללכת לכותל להגיד תודה רבה. אני חושב שהמחלה הזאת הייתה כמעט גזר דין מוות בשבילי, וחזרתי, אז אמרתי, אני חייב להגיד תודה רבה, זה הרב הראשי לישראל, הרב לאו, הרב דוד לאו, הוא הגיע, ועשינו שם ברכת הגומל, וגם תפילה לאנשים שחולים באותו זמן. ושאלתי כל מי שרוצה שאני אגיד עליו הגומל, יש הרבה אנשים שהחלימו, ואז... עשינו תפילה לאלפי אנשים שביקשו גם עזרה וגם הגומל. לקח לך בערך 3 חודשים להתאושש? היינו בערך 3 חודשים עד שהתחלתי לנשום כמו שצריך, ללכת כמו שצריך, להרים דברים. איבדתי בחודש אחד 17 קילו. יש איזה תופעות לוואי שמלוות אותך עד היום? קצת. קצת, יש לי תזכורת יומית שהיה לי את זה. של מה? טיפה בלב משהו שאני מקווה שיסתדר, איזשהו חותם על הלב, איזשהו משהו. אבל... אתה מרגיש את זה? זה משהו שאתה מרגיש או משהו שאתה יודע ש... כן, מרגיש, כן. יש... המחלה הזאת היא מחלה מאוד שונה מכל מחלה אחרת. מחלות שונות עוזבות ושוכחים, אבל זו מחלה שכל אחד נשאר לו משהו. תזכורת כזאת. ומאז מאז שהחלמת כבר הספקת כמה פעמים להיות בארצות הברית? שנייה, לא לנוח רגע, לא רגע, שנייה. כן, אני איש עשייה, לא איש של מנוחה. אני לא נח הרבה, יש לי כל כך הרבה דברים על הראש. אמרתי לאשתי אחרי חודשיים, אני מחר טס לאמריקה, היא הייתה בהלם. אני חייב לחזור, אני חייב להיות שם. זה... הכרחי, והיא לא האמינה שאני אצליח, והייתי כבר על המטוס, כבר טסתי הלוך חזור כבר 5 פעמים. וכל פעם אתה בא נכנס לבידוד שבועיים? לא. לא, כי עושים...
אני שילמתי את המחיר מראש. בגלל ש... שיקרתי סייה, מנוי. רגע, יש פה דבר חכם, דרך אגב, בישראל, ואני חושב שזה דווקא הדבר מדהים, שצריך להחזיר את המשק, צריך להחזיר הכל לרגיל. ומי שהיה לו כבר קורונה, אין סיכוי כרגע שהוא יחלה פעמיים. למה? לא היו כאלה שחלו פעמיים? מתוך 50 מיליון אנשים או 45 מיליון אנשים שחלו בעולם, בודדים, פחות מ-10, שיש אולי פחות מ-20, אבל לא יודעים גם בטוח שהיה להם בפעם הראשונה או משהו, או שזה לא עזב אותם. אין מספרים אמיתיים של אנשים שחלו פעמיים, ואם יש דבר כזה, אז אנחנו בבעיה קשה, כי כל החיסונים לא יעזרו. אז בעצם המדינה הבינה, המשרד הבריאות הבין, שזה דבר שאם מישהו היה לו קורונה, הוא לא צריך להיכנס לבידוד. וזה לא ככה בכל העולם? לא כל מדינה מבינה את זה. עכשיו יותר ויותר, עכשיו יותר ויותר לוקחים את המנטליות הישראלית הזאת. טוב, אתה ממש קיבלת את החיים שלך במתנה בחזרה. מה עוד אפשר לאחל לך? חלת לי עוד כוח, כדי שיהיה בכל פינה בישראל, מתנדב או מתנדבת איחוד הצלה. אמן. גם את תהיה מתנדבת שלנו. למה לא? אני פשוט לא כל כך טובה בדברים האלה. אני... לא נלמד אותך, את טובה בדברים אחרים, אבל... אני אסביר לך מה הבעיה. כאילו, אם אני רואה מישהו, אני, כאילו, מישהו נחתך, או הילדים, אני יודעת לתפקד, אבל כאילו, אנשים, אני לא, אני אחס את הפאניקה, אני לא אהיה יעילה. אני אוכל לעמוד ליד, ואני אוכל להנחות האירוע, אבל זה בערך. יש לנו יחידת נשים מדהימה, שאשתי הקימה ביחד עם נועה זוהר, ויש להם מאות נשים בארץ שהן חופשות מדהימות, מילדות גם. יש אירוע של לידות, או אירוע של זקוקים דווקא לנשים, הן הראשונות להגיע לאירועים האלה, ומטפלות. וזה עוד ועוד נשים. אז מה אני אחל לך, אבל באופן אישי? שאני אראה עוד הצלות חיים, ואני אראה נחת מהילדים שלי והנכדים שלי. אמן, אמן, אמן. זה הדברים שאני צריך. אמן. אלי, תודה רבה שבאת וחלקת את הסיפור שלך, באמת ריגשת אותי מאוד. תודה רבה רבה. תודה גם לכם שצפיתם, אנחנו נתראה גם מחר ב-10:30, שיהיה לכם לילה טוב.